אנחנו, אני לא רוצה... רגע, אתה רוצה להגיד שאם הגוש אמונים היה מגיע קודם, אני רוצה... סליחה. אני רוצה להתקדם קדימה ונוסה לדבר על המחר, לא על האתמול. גם לצערי בגוש קטיף לא ירדו לשטח, וכתבתי מכתב גלוי לאנשי יש"ע, בואו תחזקו את המתיישבים. אבי פרחן, תודה לאל, לא צריך חיזוק, אבל חברים שלי כן, הם צריכים חיזוק. היום המסר שלי לתושבי יש"ע, יהודה ושומרון, תתחילו אתם בתוכנית מדינית, אתם תקטעו את היוזמה. לא ימצא חן ביניכם מה שאני הולך להגיד, אולי חלק מהפאנל, אולי לרב לא ימצא חן בעיניו מה שאני הולך להגיד. הניסיון, הלקחים שהגיעו לאמרה, אולי נדבר על לקחים. הלקח הוא שהיום תושבי יהודה ושומרון, ההנהגה, להתחיל ללכת לאום. אתם תזמו ללכת לאום. תלכו לאג, תגידו, אנחנו נשארים בבתינו בכל תנאי. גם אם חלילה ישראל תוותר ותעשה תוכנית ותגיד מדינה כזאת או אחרת, אנחנו נשארים במדינה הזאת. אנחנו נשארים בבתים שלנו, בכפרים שלנו, בלקסיקון התנחלויות. כמו שערבי ישראל יכולים להיות בטירה או בגליל או במשולש, אנחנו יכולים להיות באלון מורה, גם עם תעודת זהות ירוקה. אפילו עם תעודת זהות ירוקה. זה מסר שבעולם יגידו רגע אחד, למה לא? אם הם רוצים להישאר, למה להרוס? למה לפנות? למה לעקור? וצריך לחזק את החלשים. אני לא יודע, ויקיליס, מיקיליס, מה שדני דיין כן אמר, לא אמר, לא חשוב. לצערנו, יש חוליות, יהיו חוליות חלשות, שיתפתו, והממשלה תפתה אותם לנהל מסע ומתן לקחת כסף, והרבה כסף. ותגיד להם, בואו תקחו יישוב חילופי כזה, יישוב חילופי אחר, ויתחיל להיות מסע ומתן, או מעל השולחן, או מתחת לשולחן, כמו שהיה בגוש קטיף. בגוש קטיף, דיברו גבוה גבוה, כולל חברים שלי, כולל צבי הנדל, נגד הנסיגה וכו', אבל מנגד היו המשפטנים למען ארץ ישראל, שנילו מסע ומתן מתחת לשולחן או מעל השולחן עבור התושבים, על אדמות בנחל עוז, על אדמות בניצן, על שטחים חקלאים פה. רבותיי, ברגע שאתה מתחיל לנהל מסע ומתן, אם אתה ישיר או באמצעות שליח, אתה מסומן כבי, כוויתרת. השאלה זה המחיר. אמר לי צבי הנדל בכינוסים כאלה ואחרים, לא, זה כמו ביטוח חיים. אנחנו עושים ביטוח חיים. מי שעושה ביטוח חיים, הוא לא מתכוון למות. אבל אם יקרה חלילה משהו, שיהיה למשפחה, שיהיה משהו, שיהיה. זה ביטוח חיים. אמרת לו, אתה יודע מה? בוא נעשה ביטוח חיים למדינה. אז זה היה 58 לעצמאות ישראל. אמרתי, בוא נעשה חיים ביטוח חיים למדינה. הרי אנחנו מאוימים בהשמדה, מסביבנו רוצים להשמיד אותנו כבר 58 שנים. בוא נעשה ביטוח חיים. נקנה אדמות בקנדה, בארצות הברית, נעשה הסכמים מחברות תעופה, מחברות ספנות, את שארית הפליטה, לאן לקחת, שיהיה למקום, איפה, כביטוח חיים. זה אותו דבר. לכן המסר שלי הוא לתושבי יהודה ושומרון. היום תתחילו להכריז, אנחנו נשארים בבתינו בכל מחיר, בכל תנאי, גם אם אתם תעשו את השטות ותעזבו ותנו ליישוב פלסטיני לקום. זה גם יחסום את הגזענות של הערבים. דברים נכוחים, אולי הרב אריאל, אחרי זה חבר הכנסת בן ארי. אני רוצה להזכיר לאריה פרחן שאנחנו כבר התחלנו להקים מדינה בסיני. והיה אפילו דגל. החלטנו פשוט מאוד להגיד לצה"ל, אתם רוצים לפנות, תלכו לכם לארץ ישראל הקטנה. אנחנו נשארים בסיני. עשינו מסע שלם, לא לחינם הקימו את ישיבת גבול ישראל בשארם א-שייח, איפה שהיום הלשכה של מובארק, שכנראה סופו קרוב, אבל שם, במקום ההוא, הייתה ישיבה, ואנחנו מתכוונים אגב לחזור לישיבה שם עם הלשכה, עם המיזוג האוויר, עם כל מה שצריך. הכוונה הייתה במפורש שכל המשולש, משארם א-שייח עד נאות סיני, ליד
ובדי לריש וימית, המשולש הזה כולו הופך למדינה בפני עצמה, והתחלנו להקים את המוסדות. וכאן במקום הזה כדאי שנדע שחנן פורת שיחיה ויאריך ימים היה יושב ראש החברה הכלכלית של המדינה החדשה שהולכת לקום. הוא לא כל כך ידע בדיוק התפקיד שלו, ידע שהוא ראש חברה כלכלית, אבל את כל המגמות עד הסוף לא כל כך ידע. ואכן החברה הזאת בסוף החזיקה את המערכת בין חג הפסח למשל וכן הלאה, את כל המצות והבשר והדגים, הנעליים, הכל הכל הגיע דרך המערכת, שבסוף אפילו בחברה הכלכלית הזאת נותר סכום שבסוף לצערנו, כלומר לצערנו לא ניצלנו אותו במקום, אבל נתרם להקמת בתים ברוב היהודי, ברוב המוסלמי בירושלים. מה שאני רוצה לומר, הלקחים כפי ששמענו, אם לא נרגיש את עצמנו אנשי ארץ ישראל, להיות בדואי. מה זה בדואי? אני אסביר לכם בדיוק מה זה. אנחנו נביא שכח, שכח לסוכות. אז לכאורה יש כל כך הרבה דקלים. אז אני צריכת לקנות מערבי בדואי את השכח מהדקלים. נסע כמה קילומטרים, נתפוס איזה דקל הזו, וניקח את ניקח את הענפים. אנחנו באים מקום שמם לחלוטין, מתחילים לחתוך את הענפים, פתאום מתחת לדם, אנחנו לא יודעים אפילו מאיפה בא לך בדואי זקן בין 80-90, תופס נעבור וכמעט שהרג אותנו. זה הדקל שלי. פה התחלתי להבין מה זה חיבור לאדמה. מה הדקל שלו? הוא לא נבל, פעם הוא בדרום סיני, פעם הוא... אבל הדקל הזה, זה תחנה יום. החיבור לאדמה, ההבנה שארץ ישראל שלנו זה פשוטו כמשמעו, יש למסור על זה את הנפש, יש להרג על זה. את התחושה הזאת פוררו, פוגגו לחלוטין. אני רוצה לומר בהקשר הזה, כשהגענו לימית, לא הגענו בתור תרגיל. הגענו, וגם לא מה שאמרתי בהתחלה, כדי שתהיה איזו נקודה יהודית שם. הגענו משום שזאת ארץ ישראל, ואין חולק שימית זה ארץ ישראל, בכלל כאנשים מאמינים בתורה, בתנ"ך. נאמר לאברהם, בזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. אם לא נאמין במילים האלה שבתנ"ך, אין לנו מה לעשות, גם לא בתל אביב ולא בירושלים. ולכן, רק האמונה הזאת היא שהחזיקה והיא שמחזיקה והיא שתחזיק אותנו בארץ ישראל. בהקשר הזה אני רוצה לתאר שני דברים ברשותכם. לא, אבל הוא הציע אבי שהצעה מאוד ספציפית לגבי ימינו אלה. אז לימינו אלה אני רוצה לומר, מה שלא יהיה, אנחנו נשארים כאן, אפילו תחת שלטון ערבי. לימינו אלה אני רוצה לומר, קודם כל ישנם כמה התנגדויות ביהודה ושומרון, שקוראים לאנשים להתחיל לתלות שלטים בכניסה ליישובים. אין כניסה ליישובים האלה לחיילי צה"ל, אנשי יס"מ. היישוב הזה הוא יישוב עצמאי, ורק מי שנכנס למטרות וכוונות טובות מוזמן וברוך הבא. מי שבא להרוס אין לו רשות כניסה, אפילו יש מין עצור כזה שאי אפשר להיכנס פנימה. זה לא מספיק, למדנו את זה, למדנו את זה בסיני, לאנשים אין מספיק כוח להכריז, אנחנו לא מספיק בדואים, בקיצור, זה לא פשוט. אבל זה מה שהיה צריך לעשות, זה לא מה שקרה בסיני, בסיני היו אלפים בודדים, היום יש 300 אלף יהודים, כן, באזורים של יהודה ושומרון. 600. אם הם יכריזו, אנחנו לא זזים מפה, כל אישור, זה קהילה עצמאית בארץ ישראל. אתם יכולים להילחם בנו, תהרגו אותנו, לא תוציאו אותנו איפה. את התחושה הזאת צריך להחדיר לכל יהודי, כיוון שגם יהודה ושומרון לצערנו נכבשה בדם. לא צריך לציין את מה שקרה בקבר יוסף, מה שקרה בכל, כמעט בכל, במה שקרה באיתמר וכן הלאה, הדם שם מכסה כל סלע בחבל הארץ הזה. לכן אחרים עשו את נשם,
תהיו קצת אמיצים לפחות לומר את האמת, את הכאווה האמיתית היהודית, זו ארץ ישראל שלנו, לא זזים ממנה לעולם ולמעולמים. הציור שצייר אבי פרחן הוא ציור אידיאלי. אנחנו פה, כמו שאמר הרב בדואים, ואני רוצה להזכיר גם איזו אנקדוטה אחת מתקופת ימית, אבל אני רוצה לספר לך סיפור שקרה לי אצל אחד השכנים שלך באופרה, שהוא שכנע אותי, הזמין אותי אליו הביתה לשכנע אותי במה שאמר אבי, אנחנו נשארים פה בכל מקרה, גם עם תעודות זהות ירוקות, זה הבית שלנו וכו'. חשבנו לארוחת ערב ביחד עם אשתו, היא אמרה לו, אתה יכול להישאר פה, אני הולכת. הוא מהאידיאולוגים המשמעותיים ביותר, שאשתו מעריכה אותו ואיתו לאורך כל הדרך, היא אמרה לו את מה שהיא אמרה לו. ולכן אני חושב שמנסים למשוך אותי למגמה הזאת מכל מיני כיוונים. אם הייתי חושב שהציבור ביהודה ושומרון בשל זה, אז הייתי נכנס לתוך הדבר הזה. החשש שלי שהמהלך הזה לא רק שלא יביא לחיזוק הרוח, אלא יגרום לרפיון רוח, לכן אני עומד מן הצד ולא מביע דעה, לא לכאן ולא לכאן. אבל אני רוצה לצייר אנקדוטה אחת שמבחינתי בזה חקוקה דמותו של הרב אריאל בראשי מאז כמעט 30 שנה. ערב שבת, אני לא זוכר בדיוק מתי זה היה לי, ממש לפני הפינוי, צהל החליט לשים מחסומים בכניסות לעיר ימית. ערב שבת, ממש דקות אחדות לפני שבת, אנשים שהמשפחות שלהם כבר גרו בעיר, היו עובדים כל השבוע במישור החוף וכל בירושלים, היו מגיעים ערב שבת עם הקניות, עם מה שצריך, כמה דקות לפני שבת חוסמים בדוקרנים, עומדים ג'יפים של הצבא ולא נותנים להיכנס. אנחנו מוזעקים מן העיר, מגיעים למקום, זכור לטוב, איתן בן דוד, מי שסתם כולם מכירים את איתן בן דוד, פה? אני זוכר אותו, עומד ונלחם ומושך את הדוקרנים וזורק אותם, אנחנו נלחמים, בסופו של דבר הצבא התקפל ופתחו בערב שבת, אבל יום ראשון בבוקר חסמו באזור של צומת אבשלום, מי שזוכר, חסמו את הכניסה לעיר ימית, ואז יצאה הכרזה, חוסמים את המחסום. כל מי שהיה שם לא יכול לשכוח את אותו יום דרמטי שבו כל, אני לא יודע, בחיית התחושה שלי וההסתכלות שלי זה מה שהיה, ותתקנו אותי, כל יישובי החבל, אם זה סופה ואם זה חולית, החילונים, לא הרגשתי שהם חילונים, הרגשתי שהם אחים, שהם חברים, שהם שותפים, היו כולם שם, אני זוכר אותם, את הקיבוצניקים עם בגדי העבודה, את הטרקטורים, את כלי העבודה של השדות, הכל, אמרנו חוסמים את המחסום. הצבא היה חסר אונים, בגלל זה דמותה, חקוקה דמותו של הרב אריאל באותו יום, שעומד מול החיילים ואומר להם, תסרבו פקודה! והוא אומר להם את זה, הוא אומר להם, אני אספתם כמוכם 1,000 חיילים ברמת הגולן. מי שלא יודע, הרב היה הרב הראשי של פיקוד צפון בזמן מלחמת יום הכיפורים, והיה אחראי בין היתר לצערנו על איסוף החללים ברמת הגולן. עם החוויה הזאת, זה לא הרבה שנים אחרי, תזכרו, זה לא הרבה שנים אחרי, הוא בא אליהם ומסביר להם מה התוצאות המרות שיכולות להיות. אחדות, ואז מגיע רפול ואומר להם, תסמכו עליי, יהיה בסדר. ופה היה צריך להיות דקה, מה זה יהיה בסדר? תסיר את המחסומים! אבל אז לצערנו הרבה כל מיני אנשים ששוב פעם לא רצו התנגשות, ולא היו בדואים. והסיטואציה הזאת חזרה מול עיניי, בכפר מימון, באותו הרגע של ההכרעה, שאנחנו נלחמים, זה הארץ שלנו, זה הבית שלנו, והייתה אחדות, והייתה רוח, וכל מיני מנהיגים שחושבים שיש להם אחריות, ואינו מבינים שיש שעות. כמו שאני אמרתי, שאמרו, בא אליי השבוע, הרב מצגר, אמר, אנחנו פה כמה חברי כנסת, בואו נבקש מחבר'ה שלא ייכנסו לקבר יוסף. אמרתי לה, אני אגיד שלא ייכנסו לקבר יוסף? אני עובד ברשות הפלסטינית? אני עוד לך, רוצה שצהל ישלוט במקום. אני יודע מה צריך להגיד. להגיד לא לעשות? צריך לעשות, צריך להילחם, צריך לנסות למצוא את נקודות האחדות, את המכנה המשותף, והלוואי, הלוואי, קרי אבי פרחן, שזו הייתה הרוח, שנלחמים וכו'. יש שובים שיעשו את זה. יש שובים שיעשו את זה. בן אדם צריך למצוא את המכנה המשותף של המלחמה על יהודה ושומרון ולהניף אותו, להעצים אותו עם הניגות נועזת, עם הניגות שתרנו את המשפט של אין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד. אם אנחנו לא רוצים שיהיו חס ושלום, שנאבד את הכל.